2, 1, אקשן. שמי משה אופיר, אני רץ לכנסת בפעם החמישית. לא לגרוף קולות, אלא להשמיע קולות. תתם הקולות האלה של העם שלא משמיעים אותם, של הכאב. כי בסך הכל מי שמייצג בכנסת בסופו של דבר, זה לוביסטרים, ולא העם. ודי, הגיע הזמן שזה ישתנה. אז הפעם אני רץ עם הפיראטים, וננח, אוהב אתכם.